ברוכים הבאים לסשן, טעויות הגיה האיקוניות של טליה עובדיה. לא. טעויות הגיה. במקום השלישי יש לנו שפות וגבם. לא, אבל הם הבינו שזה שפם וגבות? ברור. אוקיי. שפם וגבות. במקום השני יש לנו את קציצים ופתיתות. קציצים ופתיתות זה קציצות ופתיתים. במקום הראשון, קיקי ופאפי. חיים, כאילו צריך לבוא לאסוף את הכסף. קיקי ופאפי. טליה ישבה פה רגע. אבל להגיד למה דיברנו על פיפי וקקי? להסביר לך. תבדיחה. שראיתי סרטון של כלב ששינה לי את החיים. רואים סרטון של כלב עושה פרצוף כזה זה, וברקע נאמר באנגלית, יש פיפי בלי קקי, אבל אין קקי בלי פיפי. ואז לטליה יצא, אבל אין קיקי בלי פאפי. ועד כאן היה סשן, טעויות הגיה של טליה, אם יהיו עוד לעדכן. אנחנו נשוב בהקדם.